באמת לשבת פה, מוזיקה, חוף הים, לא צריך כלום. אנחנו נהנים פה. גם אתה? גם גם. עשר. תודה רבה, תודה רבה שהקדשתם מזמנכם. תהנו. איכות המקום, איכות הבעלים, המוזיקה, אין דברים כאלה. תודה רבה על שהקדשתי בזמנך לסקר שביעות רצון אונליין. בעוד דקות תראי את זה בדיוויד.אברמוב.1. תודה רבה. עכשיו אתה אחר כך מתייג אותם?